מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הכנסת ה-18, היום יום שלישי, למד בשבט התש סמכת, 24 בפברואר 2009. אני רוצה להודיע, חברים יקרים, תשומת לבכם, אני מאוד מבקש. אני מתכבד לפתוח את הישיבה הראשונה של הכנסת ה-21. אבל רק נעשה ונצליח. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי בכנסת. מתחייב אני. קדימה, צעד. מכובדי יושב ראש כנסת יריב לוין, אני מזמין אותך להצהיר ראשון הצהרת אמונים. בבקשה. אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולמנה באמונה את שליחותי בכנסת. משמר עמוד.